لسه في ولا בדרום, כוחותינו נלחמים במספר מוקדים מרכזיים בעזה. אחד באזור הנקרא אל בורג', זה אזור במחנות המרכז, שם אנחנו ביום השלישי להתקפה, הורגים מחבלים רבים ומחסלים תשתיות טרור. השני זה ח'אן יונס, ח'אן יונס בדרום הרצועה, מוקד טרור מרכזי של החמאס, שם אנחנו הרחבנו את הפעולה, הוספנו היום חטיבה נוספת למרחב הזה, ואנחנו ממשיכים לפעול שם בשימוש בשיטות לחימה חדשות מעל האדמה ומתחתיה. ירי קדימה!
המצב בגבול הצפון מחייב שינוי. שעון החול להסדרה מדינית הולך ואוזל. אם העולם וממשלת לבנון לא יפעלו לעצור את הירי על יישובי הצפון ולהרחיק את החיזבאללה מהגבול, צה"ל יעשה זאת.